שלום וברוכים הבאים לפודקאסט פנסיה וחיסכון בגובה העיניים. אני אסף ספיר, סוכן ביטוח פנסיוני. היום אנחנו נדבר על הנושא שהוא בין הכי חשובים שיש היום בחיסכון שלנו, כנראה הוא גם הכי גדול מבין החסכונות שיש לנו, וככל הנראה גם הוא הכי מוזנח מבין החסכונות שלנו, שזה בעצם קרן הפנסיה שלנו, שבה רוב האנשים מפקידים מדי חודש, התלוש יורד, נכנס שכר, ואנחנו חושבים שהכל מסודר. ופה בדיוק אנחנו לא יודעים איפה אנחנו נמצאים, ומה המקום הנכון שלנו היום כלקוחות אחראים לדאוג לעצמנו לשנים הבאות קדימה. היום אני נמצא פה עם תומר שלו, מנהל מקצועי מבית השקעות מיטב דש. אהלן. אהלן תומר, מה שלומך? תודה רבה שהזמנת אותי, בכיף, בכיף. בית השקעות מיטב. בית השקעות מיטב. תומר, תודה רבה שהגעת אלינו, ככה לדבר קצת עם המאזינים שלנו, על מהי קרן פנסיה, מה יש בתוכה בעצם, מה אנשים לא מבינים, שבסופו של דבר קרן הפנסיה היא לא עוד איזה חיסכון, שאנחנו נפגוש אותו בגיל 67, אלא מה חבוי בתוכו במרוצת השנים, אם זה השארים שלנו חלילה, אם זה הכיסוי הביטוחי שלנו מבחינת אובדן כושר עבודה, שאנשים לא מכירים ולא יודעים, על הדבר הזה בכלל. אנשים הולכים לדמי ניהול, אנשים הולכים למסלולי השקעה, אבל בסוף מפספסים את הרעיון הכי חשוב ביותר, זה ההגנות החבויות בתוך קרן הפנסיה. אז היום אנחנו נדבר על הנושא של קרן הפנסיה, ניתן כמה טיפים למאזינים, כדי שכבר ממחר הם יוכלו לעשות את השינוי הקטן הזה, שבעוד 20 או 30 שנה יהפוך להם את החיסכון הפנסיוני לדבר הטוב ביותר שיכול להיות עבורם, ולתת להם את הקצבה הנכונה, בגיל השלישי. לגמרי. אמרת את זה קודם באיזה מילה שאולי הקפיצה חלק מהצופים, אמרת שזה מוזנח. אתה זוכר, השתמשת בביטוי מוזנח? נכון. ואתה קצת מרים לנו פה להנחתה, כי הביטוי הזה באמת במילה אחת מתאר את כל המנגנונים שעוטפים את החוסך היום בקרן פנסיה. שים לב, אפילו הבחירה של קרן הפנסיה היום מתבצעת לפי ספרת הביקורת בתעודת הזהות שלנו. לא שואלים אותנו לפעמים אפילו איזה קרן פנסיה אנחנו רוצים, המעסיקים היום מנתבים את העובד לפי איזשהו מפתח של הקצאת עובדים, במטרה היה לחלק את העובדים בין 4 קרנות פנסיה נבחרות שיש היום בתעשייה, של 4 בתי השקעות, עובד שלא נתן בעצמו הוראה איזה קרן פנסיה הוא רוצה, וחלקם אפילו לא יודעים איזה קרן פנסיה הם רוצים. בסוף הוא נכנס לברירת מחדל. מתגלגלים איזושהי קרן כלשהי, בדיוק, נכון. שתלויה אך ורק באיך המדינה הקצתה לו את המספר תעודת זהות, שזה אבסורד. זה לא אומר בהכרח שזאת הקרן הטובה ביותר, נכון? זה סיכוי של 1-4, כן? אם זאת הכי טובה, אם אתה בוחר מבין 4 קרנות נבחרות, המחשב בחר בשבילך. פעם שנייה, המחשב בוחר בשבילך את מסלול הביטוח ואת מסלול ההשקעות של הקרן. שזה כבר מתחיל להיות יותר כואב. מילא, לא אכפת לך איזה גוף מנהל לך את הקרן, נניח לזה בצד, אם כי גם לזה יש חשיבות, אבל אני עוזב את זה שנייה. אתה נמצא במסלול השקעות שהמחשב בחר לך, שיש בו בדרך כלל מעט מדי מניות, ויותר מדי אגרות חוב, שזה מכשיר השקעה סולידי, שבחיסכון לעשרות של שנים, זה לא עושה הרבה שכל להיות בעיקר באגרות חוב. אם היית בוחר לבד מסלול השקעה, או מפצל אפילו בין כמה מסלולי השקעה, שזה היום, אני חושב, אחד הדברים היותר מומלצים בניהול חיסכון פנסיוני, היית משיג בוודאי לאורך זמן תוצאות טובות יותר, וכל 1% הבדל בתשואה. 1%, זה הכל. על פני 30 שנות חיסכון, זה עוד יותר מ-30% כסף שיהיה לך בפרישה. בסביבות ה-25-30% ביום הפרישה. זה מטורף. זה ההבדל בין קצבה של X כסף לקצבה של X פלוס 30%, ואנשים לא מבינים שביום הפרישה זה אלפי שקלים, וזה הפספוס הגדול ביותר. זה ממש כואב. שני אנשים שנולדו באותו יום, ופרשו באותו יום, ועבדו באותה עבודה עם אותו שכר ואותו בוס, והכל אותו דבר, תאומים בכל צורה שהיא, אבל לא יהיה להם את אותה קצבה חודשית בפנסיה. למה? כי אחד דאג לעצמו, השיג הטבות, השיג מסלולי השקעה מעניינים. מה זה השיג? בסך הכל ישב עם הסוכן והוא עזר לו לבחור. נכון, החליף מהברירת מחדל למניות. זרם עם הסטנדרט, וכל פעם שאתה זורם עם משהו סטנדרטי שהמדינה זורקת עליך כברירת מחדל, אז אל תצפה לתוצאה הכי מיטבית, כי לא השקעת בזה דקה מאמץ. נכון. עכשיו, זה לא שצריך להשקיע בזה עכשיו ימים וחודשים של מאמץ. אף אחד פה
לא צריך ללכת עכשיו לקחת קורסים של מאות שעות אקדמיות. הסוכני ביטוח, היוצאים הפנסיונים בבנקים, מתכנני הפרישה, יש כל כך הרבה היום אנשים שזה העבודה שלהם, לשבת עם בן אדם על התיק הפנסיוני שלו. אפילו בנו מסלקה פנסיונית בישראל, שזה אחד הדברים הכי משוכללים אגב בכל העולם. מסתכלים על המערכת הפנסיונית הישראלית ולא מאמינים איך בלחיצת כפתור אתה מקבל פלט שאומר לך כמה כסף יש לך גם היום וגם לגיל פרישה. ואז אם אתה מסתכל על התחזית לגיל פרישה ואתה לא אוהב את המספר שאתה רואה שם, כי אתה רואה שיהיה לך קצבה ממש נמוכה ביחס להכנסות שהיית מצפה, אז אתה יכול גם היום בגיל 35 להגיד אוקיי, wake up call, זה לא טוב לי המספרים האלה, אני מבין שזה הולך לכיוון לא טוב, בואו נראה איך אנחנו יכולים לפתור את הבעיה, מה אני עושה לא נכון. אולי אני משלם כיסויים ביטוחיים שאני לא צריך, אולי דווקא חסרים לי כיסויים ביטוחיים, אולי מסלול ההשקעה שלי הוא מדלדל בצועות כזה, אחד שהוא מפגר בצועות, בואו נעשה סקר, בואו נראה איזה עוד מסלולים יש בפנסיה הזאת, בואו נראה איזה מסלולים יש בפנסיות אחרות. המסלולים הרי הם לא אותו דבר. יש פנסיה שיש לה מסלול שממוקד בישראל, יש פנסיה שיש לה מסלול שממוקד ב-S&P, יש כאלה שהם S&P מנוטרל מתח. כל מסלול כזה עשה תשואה שונה לגמרי ב-2025, ואני מבטיח לכם שגם יעשה תשואה שונה לגמרי ב-2026. לא שאני יודע מראש מי מהם ינצח את המרוץ הזה, אבל בוודאות המסלולים מאוד מאוד חשובים. גם מסלולי ההשקעה, גם מסלולי הביטוח. מעולה. אז בואו נסביר קצת למאזינים שלנו, מהו הכיסוי הביטוחי היום שחבוי לנו בתוך קרן הפנסיה? בסוף, יש לנו עובד, שמרוויח שכר של 10,000 שקלים בחודש. מעסיק מפריש לו, יוצא בסוף שההפרשה היא בסביבות ה-18%. עובד, מעביד ופיצויים. עובד, מעביד ופיצויים בסביבות ה-18%, 18.5%. בסוף מדובר פה ב-1,850 שקלים שהולכים לחיסכון כל חודש. מה בסוף קורה לבחור הצעיר הזה בין ה-30, אם חלילה מחר הוא נכנס לאובדן כושר עבודה? חלילה מחר, אני איש מילואים. עשיתי למעלה מ-200 ימי מילואים במלחמה הזו. מדהים. ומה אפשר להסביר לבחור כזה מבחינת השארים שלו? מה חלילה אם יקרה לו מחר הוא הולך לקרב? מחר הוא יוצא למלחמה. הוא לא יודע מה אשתו תקבל חלילה ויפול עליה העולמה והוא לא יחזור משדה הקרב. בואו נסביר להם קצת את הכיסויים, מה הם אומרים, מה זה מתחלק. אז מה בעצם יש לנו בפנסיה? פנסיה היא חבילת הכל כלול, שבנו לנו משרד האוצר במקור, וההסתדרות ועוד כל מיני גופים שהמציאו את המוצר הזה, אי שם בשנת 1995. גם לפני זה היו קרנות פנסיה, אבל אני חוסך מאיתנו שיעור היסטוריה על מוצרים שכבר אי אפשר להצטרף אליהם. נדבר על הקרנות שיש היום. הקרנות שיש היום כוללות 3 רכיבים מרכזיים. 1, החיסכון לגיל פרישה. אנחנו ממירים שם כסף לתזרים מזומנים, לפי מפתח שנכון להיום הוא כל 1,000,000 שקלים צבירה, שווים בערך, כן? 5,000 שקל קצבה. בקצבה לפרישה. כן, שבעיניי 5,000 שקל קצבה, אפשר לעשות עם זה כלום, זה אפילו לא שכר מינימום. כלומר, ברור שאתה צריך כמה מיליונים טובים בפרישה, בשביל להתחיל לחיות את החיים, כן? כמובן, גם ה-5,000 שקל שלנו היום, זה לא 5,000 שקל שלנו עוד... הכל יהיה יותר יקר. עוד 30 שנה. ואנחנו רואים את זה בעשור האחרון, שהאינפלציה משתוללת, מדד המחירים לצרכן משתולל, ובסוף 5,000 שקל שלפני עשור, זה לא 5,000 שקל של היום. לגמרי. אז קחו בחשבון שאיזה מספר שאתם זורקים עכשיו, כמה קצבה תצטרכו, תוסיפו בבקשה עוד איזה 20% ככה בקלות למספר שאתם אומרים, כי אתם לא מאמינים איך קוטג' שהיה עולה פעם 5 שקלים, היום עולה 7.90. מה נסגר? נורא. כן. אני חושב שמרמים אותי בסופר שלי, אבל זה כבר בעיה שלי. אתם תשלמו 7.90, אני מקווה ש... אוקיי. מה עוד? אז חזרה לחבילה של הכיסויים ביטוחיים. אמרנו, יש פה לצד החיסכון חבילה חמודה מאוד של אובדן כושר עבודה ופנסיית שאירים למקרה מוות. אובדן כושר עבודה זה כמו ללכת היום לקנות באופן פרטי מחברת ביטוח. כל אחד יכול היום ללכת ולבקש כיסוי למקרה שהוא לא יכול לעבוד במקצוע לפי השכלה, הכשרה או הניסיון שלו, ואז הוא יכול לקבל סכום פיצוי חודשי לחשבון הבנק של עד 3/4 משכורת, ושהפוליסה הזאת גם תפקיד במקום המעסיק שלו לפנסיה, כי בזמן שאתה יושב בבית נכה וחבול, אתה לא עובד. אין משכורת, אין תלוש משכורת, אין הפרשות לפנסיה, ואז גם החיסכון לגיל פרישה ישתבש לך. אז הכיסוי הוא בעצם כפול. כן, אתה גם מקבל משכורת לבנק, לפי אחוז הנכות שלך, ולא יותר מ3/4 שכר, יש סיבה למה עד 3/4, אני מעניין אתכם, אבל חוץ מזה גם מפרישים לכם לפנסיה. כלומר, יש פה את שתי ההטבות האלה בד בבד. אבל זה לא הכיסוי היחיד שיושב שם, יש שם עוד כיסוי שכברירת מחדל הוא מופעל, אלא אם כן
אתם מצהירים אחרת. בחרתם להוריד אותו ולהסיר אותו. בדיוק, מדובר על כיסוי לשארים, שארים בעברית פשוטה, זה הילדים שלכם עד גיל 21, מה שקרן הפנסיה קוראת היתומים לעתיד, לא להיעלב, זה פשוט טרמינולוגיה של התקנון, ובת הזוג או בן הזוג, שאנחנו קוראים להם האלמנה לעתיד, עוד פעם לא להיעלב, זה רק הטרמינולוגיה של תקנון קרן הפנסיה, מאחל לכם אריכות ימים. אבל הרעיון מאחורי זה ששומרים על השארים האלה, זה אומר שכברירת מחדל, מסלול הביטוח הרגיל, נותן להם כיסוי בצורה שבעצם מעמידה את חשבון הבנק שלהם על מצב שאתם כאילו ממשיכים לחיות גם במותכם, זה קצת קריפי אני יודע, ובעצם הפנסיה משלמת להם, בעצם יחס של 40% מהשכר שהרווחתם והפרישו לכם לפנסיה הולך ליתומים, שהרבה פעמים זה הולך לאותו חשבון כמו בת הזוג, כי הם ילדים, כן? ונחדד למאזינים, זה יתומים עד גיל 21. נכון, אחרי גיל 21 נגמר לגמרי, ואין לנו את כיסוי יתומים, אלא נשאר לנו רק את ה-60% לאלמנה. של האלמנה. והיא ממשיכה בעצם לקבל לכל החיים, ולא משנה כמה היא תחיה, היא תקבל, גם אם נגמר תיאורטית הכסף בקרן, זה לא משנה. כי זה לא מגיע מהיתרה הצבורה האישית שלכם, זה מגיע מאיזשהו פול צדדי של כל דמי הביטוח, שכל הלקוחות משלמים מתוך ההפקדות שלהם כל חודש, ואתם ממש לא רוצים להיות מהלקוחות שמביאים להם מהפול הזה, כי זה אומר שמשהו רק קרה לכם או למשפחה שלכם, אבל בגדול מדובר כאן בכיסוי לכל חיי האלמנה, לא פחות אגב מ-240 תשלומים או גיל 87 של האלמנה. כלומר, נניח שהאלמנה היא בעצם התחילה לקבל את הקצבה הזאת כשהיא בעצמה בת 65. כן? אז היא, כל עוד היא תחיה, היא תקבל קצבת אלמנה של 60%. לכל ימי חייה. אם היא הלכה לעולמה נניח אחרי 5 שנים, אז מה, כל המיליונים הלכו לפח? לא. כי יש לה בעצם, היא הלכה לעולמה בגיל 70 לצורך העניין. אז בגיל 70 עד גיל 85, שזה בעצם ההשלמה ל-20 שנה, כי היא מתחילה בגיל 65, מגיעה לה עד גיל 85, יש פה עוד סכום שהיא לא קיבלה, ויש התחייבות של הפנסיה, שהיא כן בעצם תקבל את זה, ואם לא היא, אז הילדים שהיא גם בעצם מעל תמנה. גיל 21. זה נכון. שפה אנחנו כן מחדדים. כי זה מוטבים, ומוטבים מותר להם להיות בכל גיל, ואז הם יקבלו את ההשלמה לאותם 20 שנים בעצם של קצבת אלמנה, שהם בעצם מגולמת פה הבטחה מאחוריהם. בצורה כזאת בעצם הכסף חוזר בסוף למשפחה, בין אם בעצם הוא חוזר אליך כפנסיונר, בין אם הוא חוזר אליך בדרך של שארים שמקבלים את הכסף. אין מצב שכסף בעצם ירד לטמיון בקרן פנסיה, זה פשוט לא מוצר שנועד למחוק כספים מעל פני האדמה, זה מוצר מאוד מאוד ידידותי מבחינה הורשתית, ובטח אם יש איזו קטסטרופה בתקופת הכיסוי הביטוחי שלך, שנגמרת אגב בגיל 67, זהו, בגיל 67 כן. כבר אין יותר ביטוח, אבל מה שקרה עד אותו נקודת זמן, אתה תהיה מכוסה. רק מאוד מאוד חשוב להקפיד על שני דברים. אחד, once התחלת ההפקדות, לעולם לא לייצר סיטואציה שיש חור בהפקדות שעולה על 5 חודשים, כי אז אתה בסיכון לאבד את הרצף הביטוחי שכבר נצבר לך. וזה אומר להתחיל לצבור זכויות עוד פעם, שזה דבר מאוד מאוד לא בריא. כי קרן פנסיה, אחת התכונות שלה, זה שמחלה שהגעת איתה לקרן הפנסיה, איזשהו מצב רפואי, ב5 שנים הראשונות, אתה לא, אם יקרה לך משהו, אין כיסוי, כי הסיכון הוא עליך. אתה יודע שבאת עם איזושהי בעיה רפואית, ולכן הסיכון הוא לא על העמיתים האחרים שבדרך כלל מסבסדים זה את זה, זה מנגנון כזה של ערבות הדדית, אלא הסיכון הוא שלך. מהשנה השישית ואילך, בהנחה ושמרת על רצף הפקדות, אז אתה כל הזמן תהיה מכוסה גם על מצב הרפואי ערב כניסתך לקרן. עדיין יהיה כיסוי מלא גם לשארים וגם לאובדן כושר עבודה. נכון. חשוב מאוד להגיד את זה לאנשים, כי הם לפעמים מפחדים לעשות את השינוי הזה בין קרנות הפנסיה, כי יכול להיות שהיום קרן הפנסיה הזאת היא טובה, ויכול להיות שמחר היא פחות טובה, ויכול להיות ששינויים זה גם בריא לעשות במרוצת השנים. נכון. לא צריך להתקבע על מקום אחד, על מסלול השקעה אחד, על קרן פנסיה אחד, ולרוץ איתה 20, 25, 30 שנה קדימה. כי יכול להיות במעבר כזה קטן, אנחנו נשיג את ה-2-3% תשואה, בין אם זה מעבר בין גופים, ובין אם זה מעבר בין מסלולים. נכון. שבסוף יכולים להרים לנו את החיסכון פרישה בסופו של דבר. נכון. המעברים בין הקרנות בעצם שומרים על הזכויות הביטוחיות. יש רק נקודה אחת שצריך להכיר בהיבט הזה. גבר שעבר את גיל 40, והוא
הוא התחיל להפקיד לפנסיה שלו הנוכחית לפני גיל 40, תמיד יכול לעבור. כי הוא מביא את הגיל כניסה איתו. גיל הכניסה לביטוח זה מועד שבו התחילו ההפקדות והרצף הביטוחי. וכל עוד הוא שומר על הגיל הביטוחי הישן שלו מתחת לגיל 40, הוא יכול לעבור בין קרנות כמה שהוא רוצה. אם לעומת זאת הרצף הביטוחי שלו וגיל הכניסה לביטוח נקבעו לאחר גיל 40, מאוד חשוב להיעזר בסוכן ביטוח או יועץ פנסיוני או מישהו שמבין בזה היטב, לוודא שהמעבר מקרן לקרן לא תהיה איזושהי פגיעה בכיסוי הביטוחי לשארים, מהסיבה שקרנות הפנסיה ב-2018 היה שם איזשהו שינוי בתקנון, שבעצם לא מיטיב עם גברים מעל גיל 40, הוא רק עושה יותר אתגר פה, חלילה. בדיוק בהיבט הזה של הכיסויים הביטוחיים, ולכן כשאתם מחליפים קרנות פנסיה עכשיו, ב-2026, אם אתם צופים בנו בלייב, ובן אדם יצטרף לקרן פנסיה לפני השינוי שהיה ב-2018, ויש לו גיל כניסה יחסית גבוה, תמיד כדאי להיעזר בסוכן ביטוח, לוודא שאתם לא מאבדים זכות כזו או אחרת, גם את זה אפשר לפתור, אבל זה דברים שצריך לעשות אותם בצורה מודעת. חשוב. מעולה, מעולה. ומפה אני רוצה קצת לגלוש יותר לחיסכון עצמו. החיסכון עצמו, בסוף, כמו שאמרנו, הכיסויים הביטוחיים, אנשים לא מכירים אותם באמת, מה הם נותנים לנו בקרן הפנסיה, אבל בסוף הם רואים את המספר. הם רואים את המספר שעולה כל חודש, שעולה כל שנה, בין אם זה בגלל הפקדות, שהמעסיק ממשיך להפקיד להם, בין אם זה עצמאי שמפקיד לעצמו, ולאט לאט החיסכון עולה. איך אנחנו היום, בפעולה פשוטה, גורמים לחוסך בגיל ה-30-35, להפוך את הפנסיה שלו, בעוד 20 או 30 שנה, להיות אותו סכום שהוא רואה, פלוס ה-25, 30, 40 אחוז, וצפונה גם. איפה חבוי הסוד הקטן הזה, ואיך בן אדם יכול לראות את זה גם? בפעולה פשוטה, בכניסה לאזור אישי אפילו. איפה הוא יכול לראות את זה ולהגיד לעצמו, טוב, נדלקה לי פה נורה, בואו נעשה עם זה שינוי. תראו, יש כמה טוויקס יפים שאפשר לעשות לקרן פנסיה, שלא מגיעים איתה ממש כאילו out of the box כמו שהיא התחילה. דבר ראשון, אחוזי הפרשה. עובד היום יכול במידה מסוימת להשפיע על אחוזי הפרשה. נתחיל מהאחוז שלו. הרי היום מעסיק מחויב בפנסיה חובה, שזה 6% חלק עובד, 6.5% יורד לי בעצם מהתלוש על חלק מעביד, שזה תוספת. שאלמלא החיסכון הפנסיוני לא הייתי רואה את זה בנטו בבנק. זה אשכרה כסף שמגיע על חשבון המעסיק. ולכן קצת יותר קשה לעשות פה משא ומתן על לשדרג את ה-6.5%. אבל את 6% של חלק העובד, למעסיק ממש לא אכפת לנקות במקום 6%. 7%. בדיוק. וזה יכול להוות שינוי משמעותי ותוספת מאוד גדולה קדימה. אם יש שכר גבוה והרבה שנים לפרישה, זה גם יכול להיות עוד 100,000 שקל לתוספת ליתרה צבורה. הכל תלוי במסלול ההשקעה שלך בפרק הזמן שנותר, וכמובן בשכר שעליו מפרישים. אז זה דבר שמאוד חשוב לוודא שהגדלתם את אחוז העובד למקסימום האפשרי. אפילו שלי נראה לי יהיה אולי אפילו קצת יותר מדי פנסיה, אמרתי, לא נורא. אני גם רוצה את זה, אני לא יודע אף פעם כמה פנסיה אני באמת אצטרך. תזכרו שהכל יהיה כל כך יותר יקר בעתיד, כשנפרוש, שיכול להיות פה מיסקלקולציה, שאנחנו בכלל נטעה בגדול, ולא יהיה לנו מספיק פנסיה. גם אלה שעשו לעצמם חישוב, והגיעו למסקנה שיהיה להם די ויותר, אני כבר גם על זה שם סימני שאלה, כי אי אפשר לדעת בוודאות. אז חלק עובד לשדרג למקסימום. יפה. דבר נוסף שנורא חשוב לשים לב, שאתם לא משלמים כיסויים ביטוחיים שאתם לא צריכים. לצורך העניין בשנים הראשונות, מי שאין לו עדיין בן בת זוג, או אין ילדים, או אין אף אחד מהם, לעשות ויתור על שאירים, וכל 24 חודשים צריך שוב לוותר על השאירים האלה. אחרת נכנס קיק אין אוטומטי, מסלול הביטוח שלכם בחזרה, כי הדבר הכי גרוע שיכול לקרות בקרן פנסיה, זה שיש שאירים, אבל לא ביטחנו אותם. כן? תחשבו שזה יותר גרוע ממצב שבו זרקתם כסף לפח על ביטוח שאתם לא צריכים. מבחינת משרד האוצר, המצב הרבה יותר נורא, זה שאשכרה הייתם צריכים את הביטוח הזה, אבל לא הפעלתם אותו בזמן. התחתנתם ושכחתם להודיע לקרן הפנסיה. אז מהשנה השלישית לחתונה מקסימום כבר זה יפעל, כי כל שנתיים זה חוזר חזרה, בלי לבקש את רשותכם. ולכן שימו לב, אם אתם במצב כרוני... צריך לשים לב גם שזה גם עניין של ותק והכשרה. בסופו של דבר, בן אדם שנכנס לכיסוי של ויתור על שאירים, הוא צריך עוד פעם לצבור את תקופת ההכשרה על הכיסויים הביטוחיים. זה נורא תלוי בפנסיה שלו. אני יכול להגיד לך שבחלק מהפנסיות, מה שאתה אומר, זה באמת מה שקורה להם, כי אין ביטוח.
אז once אין ביטוח, 5 שנים הכשרה על מצב רפואי קיים, לא התחיל לרוץ. במיטב אגב, אנחנו פשוט לקחנו יוזמה, ובתקנון שלנו קיבלנו אישור מהממונה על שוק ההון, להכניס אנשים למצב של צבירת הכשרה, תוך כדי שהם בוויתור שאירים, אז אני לא גובה מהם את ה-70 שקל בחודש עלות הכיסוי הביטוחי, אני גובה מהם שקל כל חודש, על ביטוח שנקרא ביטול תקופת הכשרה, בזמן ששמת לי ויתור שאירים. אז זה איזשהו פתרון יצירתי ויפה, וככל שעוד קרנות יעשו את זה, זה יכול להיות גם הסטנדרט החדש. אני באמת קורא מפה, כל הקרנות, תעשו את זה. זה פשוט לא עולה כסף ללקוחות, אבל פותר להם בעיה, שאחרי זה כשהם כן רוצים את הביטוח, לא יגידו להם, סליחה, מתחילים מחדש לצבור זכויות עכשיו, והאלטרנטיבה היא פשוט להשאיר את הכיסוי הזה שלא לצורך. אנחנו לא רוצים שישלמו על כיסוי, שסתם עולה כסף, זה כסף שהיה יכול ללכת לחיסכון. אז צד שני אמרנו, גם חלק העובד להגדיל אותו, וגם את הביטוחים, לא נשלם על דברים שאתם לא צריכים. זה נורא נורא חשוב. ובנוגע למסלולי השקעה, מה הייתה... זהו, עכשיו, מסלולי השקעה מגיעים בגדול עם 3 מסלולים היום לקרנות פנסיה, אם אתה לא בחרת, המחשב נותן לך או מסלול בני 50 ומטה, או מסלול בני 50-60, או מסלול בני 60 ומעלה. המכנה המשותף לכל 3 המסלולים האלה, זה שהם די מלאים באגרות חוב. אגרות חוב זה מוצר סולידי יחסית. פחות חשופים לשוק ההון בעצם. הם בשוק ההון, אבל לא מספיק אגרסיביים. איגרת חוב ממשלתית או איגרת חוב של חברה לא תדע להביא תשואה כמו מניה טובה או מדד מניות טוב או שילוב של כאלה. עכשיו, עוד דבר שצריך לשים לב אליו, זה המסלולי ברירת מחדל האלה, הם פשוט מתחלפים לכם על טייס אוטומטי בגיל 50, זה יעיף אתכם החוצה מהמסלול בני 50 ומטה, וישים אתכם במסלול בני 50 עד 60. וזה אומר שהורידו לכם את המניות עוד יותר, ואתם עוד יותר סולידים ועוד יותר סולידים, ואין שם בשר בצורה. מנגד, אם היית בוחר לעצמך את מסלול ההשקעה, כי אתה אומר, יש לי איזה 30 שנה לפרישה, אני בטח יכול לקחת סיכון על מניות, מה גם שבפנסיה 30% מהכסף, anyway, המדינה כבר מראש שירינה לכם צורה, אומרת, עזבו, אתם לא צריכים לשבור את הראש על כל הכסף, תכריעו על 70% איזה מסלול שאתם רוצים. ה-30% הנותרים עם 5.15, צועה מובטחת, על זה אנחנו לא מדברים. בואו נדבר על ה-70. נכון. ולכן, ה-70% הזה מאוד הגיוני שהם יהיו בחשיפה מנייתית גבוהה. אני מאוד אוהב לשים הכל במניות, אבל זה עניין של טעם אישי וטווח השקעה. וסוכן שמכיר טוב את המסלולים של החברות, יוכל להתאים לכם תמהיל של מסלולים. מי אמר שכל הכסף צריך להיות באותו מסלול השקעה? נכון. אפשר לשים חלק ממנו במניות אקטיבי, חלק מניות פסיבי, חלק בישראל, חלק בחול. אתה יכול לשחק עם מסלולי השקעה בקרן הפנסיה. אתה לא מקובל למסלול אחד, אתה יכול גם לאורך תקופות החיסכון, לתת כל מיני הוראות קלות לשנות, כך שאסטרטגית תישאר במניות עם ה-70% שלך מהכסף. אבל איזה סוגים של מניות, כן מנוטרל מתח, לא מנוטרל מתח, כלומר אפשר קצת לשחק עם המסלולים האלה, כל עוד אתה טועה בכיוון הנכון, אנחנו מבסוטים. מעולה. עכשיו מי שיעשה לכם את ההחלטה איזה מסלולים מתאימים או לא, כדאי שהוא יהיה לו קצת רקע בהשקעות, בניסיון פנסיוני, ולכן אם מישהו כאן חושב לעשות את זה לבד, אפשר גם לטעות כשעושים את זה לבד. זו הנקודה שרציתי בדיוק לדבר איתך עליה. שמכירים את המסלולים, שלא עובדים בשיטת החוכמה שבדיעבד, שאני רואה ישראלים עושים כל הזמן. כן, דוגמה הכי פשוטה, ב-2024, מה היה המסלול הכי להיט בקרנות פנסיה, אתה זוכר? S&P 500. ולקוחות בסוף 2024 שראו את כולם חוגגים מה-S&P 500, מה אמרו? גם אני רוצה להיכנס ל-S&P 500, נכון? היה להם פומו, Fear of Missing Out. אז בסוף 2024 מלא נהרו למסלול ה-S&P 500. מה קרה ב-2025 לכל מי שרץ על מסלול ה-S&P 500? Not so good, נכון? פתאום... Not so good, לא בגלל ה-S&P עצמו, אלא בגלל שער הדולר, שבסופו של דבר אתה היום חי בישראל, וגם אני מסביר את זה להרבה מאוד לקוחות. כן. אתה לא יכול לשים את כל הכסף שלך, לא במטבע שלך. אתה מה? אתה סוחר מתח? בדיוק. איך אתה עושה את זה? אתה צריך חשיפה נכונה גם בישראל, גם בחול. אין בעיה לשלב S&P. זה בסוף מדד ה-500 החברות הגדולות בארצות הברית, שיודע לתת תשואה במרוצות השנים. אנחנו רואים את זה גם שנים אחורה. אבל גם אם בחרת לשים, ואתה רואה שהיום השוק קצת, בסוף יש לנו עוד 30 שנה. כן. השוק מתקן. אל תברח לטרנד של היום ישראל. אין בעיה, תחשף גם לישראל. אבל אם היום אתה כבר נמצא, אחרי שהדולר ירד לעומת השקל כמעט 12-13%,
אז אתה בעצם, אם אני עכשיו אעביר אותך ממסלול S&P, שהרבה פונים אליי, למסלול מניות, אני מקבע עליך הפסד פה. אנשים לא מבינים שלקבע הפסד, זה גם במעבר מסלול הזה. עכשיו, זה לא באמת הפסד, כי הם עדיין לא ממש במינוס, הם עשו תשואה חיובית נמוכה, אז חצי נחמה, אבל חבר'ה, תקשיבו, כשאתם מנהלים כסף, אתם צריכים לזכור, לא להסתכל כל שנה מה היה הכי טוב שנה שעברה, ואז ללכת לשם, או מה היה הכי גרוע שנה שעברה, ואז לברוח משם. כי זה קצת כמו לנסות לנהוג ברכב שלכם, שאתם מסתכלים דרך המראה האחורית. אתם כנראה תיכנסו בעץ מתישהו. זה לא ממש בריא. ניהול השקעות כדאי מאוד להתנתק רגשית מהתחושת בסה הזאת, שהמסלול השקעה לא היה טוב, ואולי הדרך הכי טובה להימנע ממנה, אל תשתמשו רק במסלול השקעה אחד. מי אמר שחייבים שכל הכסף יהיה מסלול השקעה אחד? אפשר לבצע פיצול בין מסלולי השקעה באותה קרן, לא עולה כלום. לעבור בין מסלולים לא עולה כלום, אין אירוע מס. אני באופן אישי מאמין ב2-3 מסלולי השקעה בו זמנית. א', כי אני אף פעם לא יודע איזה מסלול יהיה הלהיט של השנה. אין דרך לדעת את זה, אלא בדיעבד. ופיזור סיכונים. ובדיוק, זה פיזור סיכונים לכל דבר ועניין. ואם קרן הפנסיה שלכם יודעת להציע, ורוב הקרנות אין סיבה שלא ידעו להציע, פיזור בין מסלולי השקעה, אז את התמהיל תעזרו סוכנת, שיבנו לכם את זה, פשוט שיבנו לכם קרן פנסיה, שיכולה לעמוד גם אם טראמפ עושה לנו עכשיו הפתעות, וגם אם ישראל תעשה עוד פעם שנה חלומית, שיהיה לכם קצת מזה וקצת מזה. תזכרו שהמסלולים בחול יש מנוטרלי מתח, לא מנוטרלי מתח. תחליטו איזה פוזיציה מתאימה לכם, ובאמת תפזרו את ההשקעות, לא כל הביצים בסל אחד. משהו קטן לסיכום, איזה טיפ קטן, כן. לחוסכים בני ה-30 עד 50. כן. לגבי הניהול פנסיה שלהם, מה היית ממליץ להם מבחינת בדיקה תקופתית? כל כמה זמן לבצע את הבדיקה התקופתית? האם זה נכון כל שנה לבוא ולדבר עם הסוכן ביטוח, כל רבעון על הנושא של הפנסיה, על הנושא של המסלולים, או לתת לה כסף לדבר, לכסף לעבוד בסוף, ולבוא ולדבר על זה כל 2, כל 3, כל 5. בסוף גם החובה שלי כיועץ פנסיוני ליצור קשר עם הלקוח כל 2. אבל בסוף אני גם רוצה להסביר ללקוח שבמידה ועשינו היום משהו מסוים, השינויים בו הם לא יקרו בטווח של הרבעון, של החצי שנה או של השנה הקרובה. השינוי הבא שלנו הוא יהיה בשיחה הבאה שלנו, בשיחה התקופתית הבאה שלנו, כי אנחנו רוצים לראות לפרק זמן מה עשינו. אז איזה טיפ אתה יכול כזה לתת מבחינת הפגישה התקופתית הזו שלקוחות צריכים ורצוי שיעשו עם סוכן הביטוח שלהם? לאו דווקא אני. יש עוד הרבה מאוד סוכני ביטוח שמנהלים הרבה מאוד כספים של לקוחות, שבסוף הלקוח לא דיבר עם הסוכן מעל 5 שנים, לפעמים גם מעל 10, והכל נשאר במקומו. תראו, יש מקרים שבהם אני עוד יכול להצדיק את זה שלא עושים שינויים בכלל, ומה שהיה לפני 10 שנים אולי במקרה גם יתאים קדימה, אבל אם לא תשאלו, לא תדעו, זה א', ב', קרן פנסיה זה לא מוצר שצריך לתחזק אותו ברמה החודשית מבחינת מסלולים, וגם לא ברמה השנתית, כי ברגע שבניתם אסטרטגיה, כי אתם יודעים שזה חיסכון ארוך טווח, ואתם מבינים שזה כסף שלא נוגעים בו מחר בבוקר, אז כל עוד לא משתנים פרמטרים כמו החלפתם עבודות, העלו לכם שכר ועכשיו אתם צריכים עוד קרן פנסיה, כי הקרן המקיפה כבר לא יודעת להכיל את כל המשכורת, קרה משהו מבחינה ביטוחית, פיתרו אתכם מהעבודה ואתם צריכים פתרונות ביטוח עכשיו לגשר על תקופות אבטלה. אם לא קרה משהו בריאותית נניח או תעסוקתית שמשנה תמונה, נניח התגרשתם, זה דבר שסוכן ביטוח צריך לדעת. חייב. מסכנים, אתם לא רק שאתם צריכים לעדכן את הסוכן ביטוח, אתם צריכים גם למצוא עכשיו אקטואר שיעשה לכם את כל החוק חלוקת חיסכון פנסיוני, שיסכים שאתה ובת הזוג לשעבר תסכימו עכשיו על החלוקה ביניכם. זה כאב ראש נוראי להתגרש. אז בזהירות עם הדבר הזה. אבל מה שמאוד מאוד חשוב זה אם משהו מהותי משתנה בצרכים שלכם. סיום העסקה. אז דברו עם הסוכן. זה זמן, זה טריגר טוב לשבת איתו. אם לא קורה שום דבר במשך 6 שנים, השוק על מי מנוחות, הכל בסדר, אין שינוי במצבכם הכספי יותר מדי, לא בטוח שיש לכם משהו מהותי לעשות שינוי, בטח אם בניתם כבר קרן שהיא גם זולה בדמי ניהול, והתעריף דמי ניהול הזה אתם יודעים שלא פג לכם, כי כשאומרים לכם דמי ניהול, בדרך כלל נותנים לכם או ל5 שנים, או ל10, תלוי אם זה קרן רגילה של חברת ביטוח, או קרן נבחרת של בית השקעות. אז אתם צריכים לדעת מתי נגמר לכם דמי ניהול, כי תצטרכו לבקש תעריף המשך ביום מן הימין, אבל כל עוד אתם בתוך טווח זמן
לא קורה שום דבר מעניין בצרכים האישיים שלכם, בריאותית או אחרת, לא קורה כלום מבחינת הנושא המסחרי של קרן הפנסיה, לא בטוח שיהיה משהו שצריך לשנות. אבל בואו נגיד, פעם בכמה שנים טלפון לסוכן ביטוח לבדוק שיש לו דופק, ולראות שהכל בסדר עם הקרן שלכם. אולי יש לו רעיון חדש, משהו להציע, כיסוי משלים שנוצר, איזו רפורמה חדשה שנכנסה ואתם לא יודעים. זה משהו ששווה לבדוק פעם בכמה שנים, זה לא מוצר של שגר ושכח, אבל לשמחתנו חיסכון פנסיוני לא דורש תחזוקה ברמה החודשית, זה לא תיק השקעות המסחר שלכם שצריך להתעסק איתו ממש ב-day to day basis, גם לשמחתכם. ככה, הכסף הוא לא נזיל. אז בדיוק. אל תפחדו יותר מדי לעשות את הדברים שיביאו לכם בסוף, את התשואה העודפת, את הכיסוי הביטוחי הנכון, שזה בסופו של דבר הכי חשוב. אז נכון. אנחנו ככה נסכם את הפרק הזה. פנסיה זה לא משהו ששמים על אוטומט ואומרים, יאללה ביי, אלא אנחנו צריכים לבחור מסלול השקעה נכון, אנחנו צריכים בדיקה של הכיסויים הביטוחיים שלנו בקרן הפנסיה, מעקב גם על דמי ניהול. דמי ניהול בסוף יכולים גם להוות שינוי וגם הגדלה בטווח זמן הארוך של החיסכון שלנו. לגמרי. אלה פעולות שהיום נראות שוליות, אבל בסוף בלונגרן, ב-20-30 שנה הבאות, יכולות להוות לנו גידול מטורף בחיסכון הצבור, ובסוף גם בקצבה החודשית שלנו, שאליה אנחנו בסוף מייעדים את הכספים האלה. תומר, תודה רבה. על זה שאתה פה איתנו היום. עזרת לי להסביר למאזינים שלנו מה זה קרן פנסיה. אני יכול לדבר איתך עוד שעות, מה זה שכר גבוה, מעל 25,000 שקל, שהרבה מאוד פונים אליי מה לעשות עם יתר הדברים. מה זה אנשי מחירות שאומרים לי, אני מרוויח היום 30,000, אבל אני רואה שהם מפרישים לי לפי 10,000 שקל. מה עושים עם כל הדלתא? מה עושים עם כל הדבר הזה? אנחנו נגיע גם לפרקים האלה, אבל נשאיר לצופים שלנו קצת טעם של עוד, שזה הכי חשוב. תודה רבה, תומר. תודה רבה. פודקאסט.